רוצה לקרוא קטע יפהפה, אומנם מהאבות והבנים, הוא לא מספר הטבע. אפשר? טלי? קטע יפהפה שבו מנדלה מתאר את תחילת האביב באירופה, והוא גם מתאים לשבועות, הקטע הזה, כיוון שהוא באירופה ולא כאן. הימים ימי האביב, ימי התחייה וההתפתחות בכל התולדה. ימי חופש ודרור לרבבות כוחות הטבע המתעוררים לצאת לפעולם. ימים אשר כל בעלי החיים, הישנים שנת החורף במחילות אפר, יקיצו ומניחים מחוריהם למשפחותם, מהרמס הקטן העומס על הארץ עד החיה ההולכת על ארבע. העצים יפרחו ויחבקו איש את אחיו בענפיהם הרעננים, רוח קל כי יניהם יזלו בוסמיהם. האח, מה נבע איילת השחר, וכבוד בוקר חג השבועות, תפארת גאון ישראל, במקום מנוחות זה. אך הלבינו מעט שולי השמיים, ייקץ כל דרור בכינו, וישמיע בנחת קולו, ישב תחתיו רגעים אחדים, ויצפצף שירת בוקר, כיד בת השירה עליו, ועוד לא השלים אותה עד תומה, יתעופף בשפתי רננות לפעולו, להביא טרף לאשתו, לאשת בריתו, הרובצת על הביצים. זה הוא השתמש גם בספר בתודות הטבע, לרבוץ על הביצים. חיש ייקח התור את יונתו, ויעזוב כאן תענוגיו, ובאחוז בחרטום תמתו, תמתו אשתו, יצא איתה במחול משחקים. הגדיל השחר לעשות עם אלה. הגדיל השחר לעשות עם צאצאי הטבע. אם כן, ההוראות הן באמת להתחיל במושב החמישי שלנו. שר החינוך יצטרף עוד מעט אלינו. אני מזמינה הנה את פרופסור משה בר אשר, נשיא האקדמיה ללשון העברית. ועימו משתתפי המושב, הסופר מר אמנון שמוש, דוקטור טלי יניב ורונית גדיש.